ערב טוב צופים יקרים. הערב נדבר על מנהיג ש"ס, הרב אריה מכלוף דרעי. איש חכם וירא שמיים שכוונותיו היו טובות להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר לציבור המזרחי ספרדי את כבודו ומעמדו הראוי, לעזור לעניים, לחלשים ולמקופחים. בתקופתו של יצחק רבין זקף דרעי את קומתם של הספרדים, והיה לגשר בין ימנים לשמאלנים, בין יהודים לערבים, בין מזרחים לאשכנזים, בין עשירים לעניים, בין בני הארץ לעולים חדשים. דרעי היה צעיר גאה, מבריק ומבטיח, וכיהן בממשלה שומו שמיים, ביחד עם יוסי שריד ושולמית אלוני השמאלנים. גם בימיו הפחות טובים נחשב דרעי לאיש של שפיות ומתינות מדינית וביטחונית. מאז זרמו הרבה מים בביוב של בלפור. דרעי הפך מתקווה לאכזבה. משר בממשלת רבין עליו השלום, לנושא כליו של מפלג ומסית, שהביא אותנו לסף תהום. הרבה שופרות מונו מאז שאחזת בצוואר חולצתך הלבנה, והכרזת קבל עם וטלוויזיה את החולצה הזו, אשתי יפה מחבסת ומגייצת. רמז דק למשפחה הקמצנית והנצלנית. עכשיו פתחת בעצמך, רב אריה היקר, מכבסה גדולה להלבנתם של השקרים והגזענים. אמרת שרבין כיבד את הרב עובדיה באמת ולא בשביל ההצגה. כתלמיד חכם אתה ודאי יודע את התשובה לשאלה, מי כיבד את הרב רק בשביל ההצגה? מי כמוך יודע שערכיו של יצחק רבין, זכרו לברכה, היו שונים במעט מאלו של בנימין נתניהו, ייבדל לחיים ארוכים. רבין ראה בך שותף, ביבי רואה בך משרת, כלי ואמצעי בדרך לשררה. גררת את הגוש החרדי למדבר הפוליטי רק בגלל שיקולים אישיים. קשרת את גורל החרדים לאדם שאיבד את כל הבלמים. דווקא אחרי שנפלת, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ואחר כך חזרת בגדול, היה מצופה ממך לצניעות וענווה, למתינות והקשבה. במקום זאת, לקחת בכושר מנהיגותך מפלגה שלמה לשנאה והקצנה. הפכת שופר לשקרים ולמסרים מפלגים ומסיתים. כך לדוגמה, אמרת בלי טיפת בושה ובמצח נחושה שהממשלה הזו וראשיה הם סכנה לביטחון המדינה. אחרה החזיק אחריך יושב ראש סיעתך וחבר כנסת מטעמך, מיכאל מלכיאלי השלומיאלי, שאמר, בנט לא שפוי, הוא מסוכן לביטחון ישראל. מי כמוך, יהודי חובש כיפה וירא שמיים, יודע שדברים דומים הביאו בעבר לרצח ראש הממשלה. אמרת שלממשלה הזו אין קווים אדומים. הרי ראית בעצמך מי מוכר למצרים צוללות, מי מוכר מטוסי חמקן לאמיריטים, מי מעביר מיליוני דולרים כמס לחמאס. ראית במו עיניך מי ממנה לתפקידים ביטחוניים רגישים, רק על פי שיקולי נאמנות אישיים. ראית כיצד מגן החלשים, מעשיר את הטייקונים. כן רב אריה, עברו שנות דור מאז ועד היום שבו החזרת את היהדות הספרדית לאחור. ליהדות הספרדית יש מסורת ארוכה של מתינות וסובלנות, אצילות וצניעות. מייצגה הגדול בדור האחרון, היה הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. בהתבטלותך בפני הגזען, מחקת הלכה למעשה את מורשתו של מרן, מגאווה להתרפסות, מעצמאות להתבטלות, ממתינות לקיצוניות. הפכת מגשר של אחווה לאסקופה דרוסה. מלשון מוזניים ללשון, בלי מוזניים. הפכת עבד נרצע למשפחה גזענית ומתנסית, הרואה בבני עדות המזרח חוטבי עצים ושואבי מים. עד שרב אריה דרעי ייזכר שמורו ורבו האמיתי הוא מרן הרב עובדיה יוסף ולא נתניהו. ועד שהחרדים יחזרו לאלוהים ולדרך הישר, בואו ונצא לסיבוב כאן בכיכר סחריר. ב-4 בנובמבר 1995, מדינת ישראל עמדה על סף תהום. זאת לא הייתה הפעם הראשונה שהעם היהודי חיבל בעצמו
בעצמו. כבר 26 שנים, שנה אחר שנה, שיש מי שמשתמש בימי הזיכרון ליצחק רבין כדי לנגח חלק עצוב מהעם ואת מי שמייצג אותו. במשך כל השנים שמעתי באירועים האלה דברים פוגעניים ושקריים על המחנה אותו אני מייצג וגם עליי אישית. אבל חרקתי שן, הבלגתי, ולמרות העוינות מילאתי את חובתי להיות שם כראש ממשלה בהתאם לפרוטוקול הממלכתי. כמובן, כשבאתי, שאלו למה באתי, ועכשיו שאני לא ראש ממשלה, זה כבר לא מחויב בפרוטוקול, שואלים, למה הוא לא בא? הלקח שלי, מי שהיה אז איש צעיר וגם ממרחק 26 שנים, בשום מצב, לא משנה מהן הנסיבות, אסור לקרוע את העם. אסור לשרוף את הבית. אנשים, אחים אנחנו. לפני שנתחיל, אציג את חברי הפאנל שלנו, העיתונאי דן מרגלית והיועץ האסטרטגי ארי גל ההר. ערב טוב, דן. שלום. מה אתה אומר? נתניהו מחויב להיות, לא מחויב להיות, יושב ראש האופוזיציה? והרבה זמן לא זכיתי להגיד משהו בזכותו של נתניהו, עכשיו אני אגיד. טוב מאוד שהוא לא בא להר הרצל, הוא לא צריך לבוא לשם. זה מקום, הפך מקום מריבה בכל ההזכרות האחרונות. הוא יושב ראש האופוזיציה. יותר, לא, אז בסדר. זה תפקיד ממלכתי. הוא לא חייב. אחד מששת צמדי השלטון שלא אני קבעתי. אז הוא נעם. הוא מאובטח על ידי המדינה. לא, אז הוא נעם במליאת הכנסת שם. זה הממלכתי. בהר הרצל הוא לא חייב לבוא. זה בסדר גמור. בכנסת גם לא היה בדיוק ממלכתי. זה, אתה מדבר כרגע על התוכן. אבל אני מדבר איתך על ההופעה. אז זה בסדר גמור שהוא לא בא להר הרצל. אני לא רואה בזה שום פגם, אין בזה בעיה. אם אתה מדבר על התוכן, אז אני אגיד לך משהו. הימין הישראלי לא רצח את יצחק רבין, אבל קבוצה קיצונית מתוך הימין הישראלי, ביניהם גם אנשים דתיים, יצרה אווירה של, שאפשרה את רצח רבין. זה בדיוק מה שקרה. ובאשר לחלקו של ביבי, בוודאי שביבי לא הסית לרצוח את יצחק רבין, זכרו לברכה, אבל ביבי כן יצר אווירה של הסתה. ואני אגיד לך מה ההוכחה שלצערי, איש לא זכר להזכיר אותה בימים האחרונים. זה אתה כאן. בנאום המפורסם שלו על הבמה בירושלים. שם, בכיכר ציון אתה מדבר. בכיכר ציון. שם הייתה הסתה, ותזכור מי סירב להיות על הבמה. דוד לוי, רובי ריבלין, אהוד אולמרט, בני בגין, דן מרידור, כל האנשים שהרכיבו את הליכוד. את הליכוד בשורה שמתחת לביבי. והם לא רצו משום שם, הם חשבו שביבי עושה הסתה. כשביבי אגב מספר עכשיו בכנסת, שהוא אמר רבין לא בוגד, זה נכון, הוא אמר רבין לא בוגד, אתה יודע איפה הוא אמר רבין לא בוגד? לא בעצרת הזאת, אלא למיטב זיכרוני, אלא אחר כך הוא בא לכנסת. ואמרו לו, שמה, זה היה נורא והיום מה שהיה שם בעצרת הזאת, ואז הוא אמר, באמת, הוא אמר, זה נכון, ביבי לא בוגד. ארי, נתניהו הקורבן? רבין לא בוגד, סליחה. כן. נתניהו הקורבן? חד משמעית. קורבן של מה? של, אתה יודע, של הסתה פרועה נגדו. של ציבור, של, כן, לגמרי. תראה, של ציבור שלם שאיבד את הקו המוסרי שלו, את המצפן שלו, אפילו אפשר להגיד את עולם הערכים שלו באופן הזה, שבמקום להתמודד רגע שנייה אחת עם האירוע ועם ההשלכות שלו ועם העובדה שצריך רגע להמשיך להתנהל כאן יחד עם ציבור נוסף מהצד השני, אז הוא הלך לאיבוד והוא הפך ציבור אחד לאויב, כמו ש רגע, לפני רגע אמר דן מרגלית שלא כל הציבור הימין זה, אבל חלקים ממנו, אז דן מרגלית אמרתי קבוצה קטנה. לחלוטין, לא, לא, להפך, אתה אמרת שלא כולם. ארי. אבל אתה, אבל המסר הכללי הוא שכולם, ורגע, אפשר עוד אחד קטן? ציין דן מרגלית רשימת שמות של אנשים שלטענתו לא השתתפו אז באירוע, אהוד אולמרט, רובי ריבלין, דן מרידור וכל אלה, נכון. למה הם נהנים בבית? אבל אתה יודע מה מדהים? רגע, רק סיים את הפאנץ', שכבר אז רשימת האלה שהפכו לימים להיות שמאלנים, כבר אז זה בלט בזה שהם לא הלכו להפגנות של הבייס שלהם,
ורצו למצוא חן בין הצד השני. תראה, אתה צעיר מדי בשביל שאני אסביר מה זה אקלים, רגע. ודוד לוי לא רצה, זה לא במקרה שלא הזכיר. דקה, דן, אני רוצה רגע להסביר לארי מה זה אווירה ואקלים. כי זה משהו כזה, מה זה אקלים, מה זה אווירה שמדברים על זה. אתמול, ידידך יוסי בן אתר בגלי ישראל, מדבר על חברת כנסת שירלי פינטו, ואומר לה, טוב שאת חרשת, הכל הצרצרי שלך. עכשיו, כדי שתבין מה זה אקלים, הייתה לך דוגמה אתמול, איך יוצרים אקלים של הסתה, של שנאה, של שיסוי. עכשיו זה ברור. אדון יוסי לוי, אני נער הייתי, ואולי עוד לא זקנתי, אבל כבר בן 34. נער הייתי, ומגיל 12 אני עוצבתי בתפיסת העולם של התקשורת הישראלית, שאחד מאדמוריה יושב כאן לימיני, דן מרגלית, על אקלים והסתה ומילים גדולות. מה זה הסתה? מה זה שיסוי? אבל אני ראיתי, אז אני ראיתי מהצד השני, לא, פי מיליון הסתה כלפי הצד הימני, ואנחנו הרי, כל טיעון שאתה תזרוק, אנחנו נתחיל, אנחנו יכולים לנהל פה שנייה, רגע, אנחנו יכולים, לא, אני רואה פה משהו חמור הרבה יותר מצד שמאל, ואנחנו יכולים לנהל פה פינג פונג חסר תוחלת, אתה קורא לאחד נאשם ולאחד קורבן. הבאתי לך דוגמה מאתמול מגלי ישראל, למה אתה לא יכול לגנות את זה? תראה כמה קשה לך להגיד שמדובר בן אדם שטוף שנאה, אתה רוצה גינוי? שטוף מוח. אתה רוצה גינוי? לא, אני רוצה שתגיד מה שאתה רוצה. אז הנה, אז אני אומר, אתה לא מוצא לנכון לגנות, אני לא אכריח אותך. כי אני, תשמע, רשימת ה... בעיניי זה מזעזע ששדר ברדיו, גם אפילו בגלי ישראל, שזה לא מי יודע מה, שאומר דבר כזה, בעיניי זה מזעזע, אבל אם אותך זה לא מזעזע, אז בסדר, נעבור להתאם הבא. לא, אז רק נגיד שרשימת האפשרויות שאני יכול להזדעזע מהן, אני מפה עד להודעה חדשה, ובז'אנר שיוסי בן אתר, כוכב גלי ישראל, דיבר, אנחנו שמענו בז'אנר הזה הציבו רף פי מיליון יותר גבוה על שם נתן זהבי ודומיו. הבנתי. אז אתה בוחר איפה להזדעזע, ואני לא בוחר, ואני בוחר איפה להזדעזע. אם זה הכוכב, אז המצב של התכנה לא מי יודע מה. עכשיו נעבור להצעה שהגיש שר המשפטים, גדעון סער, שלא תאפשר לאדם תחת כתב אישום להיות ראש ממשלה. לי יש עמדה ברורה. אני עשיתי את מה שעשיתי כי ראיתי לאן הגיעה מדינת ישראל תחת התופעה של ראש ממשלה נאשם בפלילים. לאיזה תאומות הגענו. אני חושב שהממשלה הזאת בהרכב הדי ייחודי שלה, יש לה מחויבות לפעול לזה שלא תהיה אישנות של אותם דברים בעתיד. אני לא מחוקק, הכנסת היא מחוקקת. מה שבליכוד ומה שנתניהו חייב להפנים זה את עיקרון ריבונות הכנסת. זה קשה להם. זו בדיוק סמכותה של הכנסת, לקבוע נורמות וערכים, דבר שנתניהו שכח מזמן. ארי, הצעת החוק של שר המשפטים סער? כן. טוב, גדעון סער כנראה גם עבר מלא מלא לצד שמאל, והצעת החוק רגע, הזאת... רגע, אני רוצה של... להבין, נתניהו הוא ימין? במה הוא ימין? הוא לא ימין ולא אמין. איך זה, איך נתניהו הפך לימין? השטיפת מוח הזו עובדת. אולי שטיפת מוח יפוחה. בני בגין זה לא ימין. בוגי זה לא ימין. ליברמן זה לא ימין. אבל נתניהו זה ימין. אדון יוסי לוי, ייתכן שהשטיפת מוח הפוכה, אבל אתה יוצא מנקודת הנחה, לא יודע, או של הגיל, או של כלומר, משהו אחר. כלומר, כל מי שמתנגד לנתניהו של... הוא שמאל, הבנתי. אני לא אמרתי שכל מי שמתנגד לנתניהו הוא שמאל, אני בוודאי אומר... בוודאי שהוא שמאל, לא, מה זה? לא... אחרת אולי מתנגד לנתניהו. אבל זה לא מה שאמרתי, אדמר, יוסי לוי. לא יכול להיות שזה בן אדם שבעד ניקיון כפיים. אבל זה לא מה שאמרתי. אמרתי שגדעון סער כרגע הבייס שלו, אותו הוא מחפש, והקהל שבעיניו אותו הוא רוצה, זה קהל שנמצא בצד שמאל. זה יכול להיות ישתית, זה יכול להיות מרץ, זה יכול להיות, ראיתי שמרב מיכאלי כבר נמצאת על 8-9 מנדטים במפלגת העבודה. החוק עצמו בדיחה, זה שקוף, כן, זה שקוף וברור לכולם, ואתה שואל אותי אם רגע אתה רוצה לקחת את זה לרובד קצת יותר עמוק, כי אתה מעמיק, ואנחנו נמצאים בדמוקרט TV, שזה מיזם, נכון, אינטליגנטי, ושמאלנים הם בכלל נאורים ואינטלקטואלים. גם ימניים, אז, מגיעים לכאן ימניים נכון, באופן קבוע. יפה שאתה בתור ישראל, נציג ישראל השני, עדיין, אני מגן גם על, לא על, עדיין מגן על ימניים, נכון, אתה בוודאי כנראה גם בישם. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, גדעון סער, מההתרשמות שלי, הוא פשוט איבד את זה, הוא פשוט איבד את האישיות שלו. אדם ש... אבל החוק, רגע... עזוב את גדעון סער, החוק. אז אמרתי על החוק, עניין, לא החוק, של אדם. החוק בדיחה. מעבר, כי, מעבר למילה בדיחה, למה? זה לא מצדיק עוד, כי אין, כי החוק הוא פרסונלי. נאשם בפלילים יכול להיות מנהל בית ספר? אבל החוק... נו די, זה לא רציני, נו. דן. הטיעון. דן. אתה לא יכול להתווכח עם אנשים כמו ארי.
משום שאתה שואל אותו שאלה עניינית, אומר לך, זה לא רציני, גדעון שר כזה, גדעון שר אחר. הבעיה הפשוטה היא זאת, אין מדינה דמוקרטית שבה ראש ממשלה שנאשם בפלילים לא מתפטר. תראה מה קרה עכשיו באוסטריה למשל. אדם שאגב נאשם בדברים מאוד דומים למשל, ביבי מואשם, לא, הוא מואשם בדומה ל-2000, בדומה לתיק 2000, הראש ממשלת אוסטריה. אוקיי, ואין דבר כזה. וגדעון סער בעצם אומר את זה שם, זה לא חשוב אם הוא ימני או שמאלי או דברים כאלה, הוא אומר את הדבר בצורה נכונה, וזאת היא האמת. לא העלינו בדעתנו מעולם שראש ממשלה שהוא עמד לדין בהשמות פליליות כה חמורות, ולא הכי חמורות שהיה צריך לייחס לו, ראש ממשלה כזה ימשיך ובכלל יעלה על דעתו להמשיך לחיין. לכן אין בישראל חוק כזה. לכן בדמוקרטיות אין לא חוק כזה. המחוקק לא העלה בדעתו מצב כזה. כן, ולכן, ולכן, למה אתה צוחק כל פעם שאני מדבר? כי אני אידיוט? מה? קודם כל, אתה הוצאת אותי אידיוט בזה שאמרת שאותי אי אפשר לשכנע כי אני משוכנע, ואני חושב שזה הפוך עליך. ברור. לחלוטין. אתה צודק. נכון. עכשיו, ברור? עכשיו אני אומר לך שוב, בנימין נתניהו צריך להתפטר ברגע שהוגש נגדו כתב אישום, כי כך נוגעים. הוא אמר את זה על אולמרט. והוא אמר את זה. הוא אמר את זה על אולמרט. מה זה הוא אמר את זה על אולמרט? לא דן מרגלית אמר את זה, בנימין נתניהו אמר את זה. הוא ישב איתי בסעודה, במסעדה מול הבימה, אגב זאת הייתה הפעם היחידה שהוא שילם בעד הסעודה, 2007. כאן אתה נותן לנו סקופ. שתה פעמיים הוא שילם. אז זה לא היחידה. לא, אז מה שאני אומר לך, הוא היה צריך להתפטר, הוא לא התפטר, ולכן הוא גרם לסיבוך הזה. במצב הקיים היום במדינת ישראל, החוק הזה הוא בוודאי חוק מוסכם, ואני מציע לכם לראות היום את הכתבה הפותחת של עיתון הארץ, שם חתומים עליה גידי וייץ ומיכאל האוזר טוב, שלפי דעתי היא נכתבה תוך ידיעה של היועץ המשפטי דוקטור אביחי מנדלבליט, שכל השנים האחרונות אמרנו לו, אביחי זה לא בסדר, אביחי זה לא בסדר שהוא ראש ממשלה, זה לא בסדר שאתה מגן על אותו ראש ממשלה, זה לא בסדר שאתה לא מעמיד אותו לדין לפחות על פרשת הצוללות המצריות שנבנות במספנה הגרמנית, זה לא בסדר, ועכשיו אתה רואה שלאט לאט הוא באיחור, אבל יותר טוב מאוחר מאשר בכלל לא, הוא מבין את זה, הוא מבין את זה כמו שאי אפשר ביבי לעולם לא יוכל להסביר, לאף אחד הוא לא היה צריך להתמנות לא לארי, הוא לא יוכל להסביר איך הוא שיקר פעמיים לשר הביטחון, שהוא לא נתן את הסכמתו לצוללות המצריות בגרמניה, וגם שיקר, וגם הסתיר את זה מצער. אבל בינתיים הוא מצליח להסביר לי. אני רוצה רגע, ארי. כן. אתה אין לך שום בעיה עם זה שנאשם בפלילים יהיה ראש ממשלה, עכשיו עזוב שמאל וימין. אני חושב זה המדינה שהיית רוצה לחיות בה? אני חושב שהאשמה במקרה הזה היא על הפרקליטות, היא על המערכת הזאת שפעלה, שהפרה ממש כל חוק וכל נורמה ציבורית וכל אתיקה וכל רעיון של עולם ערכים כדי לדרוס ולרמוס את בנימין נתניהו, שנייה רגע, ודן מרגלית אמנם לא רואה את זה, הוא רגע שנייה, הוא ממקום, ממרום גילו, רגע קצת מזלזל בכמוני ושכמותי, אבל הוא מפספס, הוא מפספס, אבל נתניהו עצמו אמר שראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות, לא יכול להמשיך לכהן בתפקידו, כי קיים חשש אמיתי ולא בלתי מבוסס, שהוא יקבל החלטות, על סמך אינטרסים אישיים ולא על סמך טובת המדינה. אמר את זה בנימין נתניהו, איך אתה מתעלם מזה? יוסי. אז היה עוד נתניהו. לא, לא, לא. אבל עכשיו, אז רגע, בואו רק נענה. כי אתם איבדתם את המושג הזה שנקרא פירמידה של רעיונות, של עולם, של תפיסות. ביהדות שאתה קצת מכיר, בתור ישראל השנייה, יש מושג של דאורייתא, רבנן, תנאים, אמוראים, יש איזשהו מבנה. לא כל אמירה של מישהו היא מחייבת ברמה קטגורית, יש דאורייתא ויש רבנן, אבל על זה כבר הסביר פרופסור אפרים פודוקסיק, שהיה חבר המועצה ללימודי אזרחות במשרד החינוך, שכיום את התלמידים במשרד החינוך מלמדים להיות עורכי דין טובים. המשמעות, להתאים את האג'נדה לרעיון הנדרש באותו רגע. טוב, הדיון הבא שלנו הוא הפשרה המסתמנת עם המתמחים בבתי החולים. בעיקרון אני חושב שמה שמציעים למתמחים זה טוב, אני
26 שעות זה דבר בלתי נסבל, וצריך לתקן את זה. יחד עם זה, אני מודע לכך שהתיקון הזה לא יכול להיות אלא הדרגתי. ו... למה? למה הוא צריך להיות הדרגתי? משום סליחה. משום שאתה צריך... אתה מקבל, אתה יוצר משרות, כמה מאות משרות חדשות של מתמחים, ואתה מוריד אוטומטית מ-26 שעות ל-18, מה הבעיה? אבל אם יש לך... למה זה צריך להימשך על 5 שנים? לא, אני לא יודע, יכול להיות זה צריך להימשך על 5 חודשים. אבל מה שאני אומר לך זה, אתה צריך שיהיה לך עוד מורים, אתה צריך שיהיה לך עוד תקנים. הרעיון שמתחילים קודם בפריפריה ואחר כך במרכז הוא רעיון נכון, הוא רעיון נכון, ולכן... לא, אני לא חושב, זה, אני צריך כלל אחד שווה לכולם. בתי החולים בפריפריה מצילים אנשים ממוות, בדיוק כמו בתי החולים במרכז. נכון, אתה צודק, אלא מה אני אומר לך? אתה היית רוצה שיתפל בך רופא שעבד 24 שעות? לא, אני לא הייתי רוצה. לא, נכון, אבל אני אגיד לך מה. המצוקה של הרפואה או של מספר הרופאים בפריפריה היא יותר גדולה. לכן, אני אומר לך שיותר קל במצבי חירום לגייס עוד רופאים ברגע האחרון באיכילוב או בשיבא, מאשר לגייס אם יש צורך ברגע האחרון בפוריה. אז לכן צריך קודם כל לדאוג לפוריה, זה הכל, זה כל, זה כל ההסבר שלי. בסך הכל אני חושב שאם הולכים איתם לפשרה, טוב מאוד. ארי? אני מצטרף לדן, המחשבה על הפריפריה היא נכונה, הנימוקים שהוא הציג לגמרי נכונים, ואם ככה עוד איזה אינפוט קטן, אז שפו לשר הבריאות ניצן הורוביץ וראש דסק החוץ לשעבר, שנדמה לי משבר ראשון שהוא מצליח להתמודד איתו יפה, והנה, אם הם משכו את ההתפטרות, אז מגיע לו לפחות מילה טובה על כך. אני רוצה לקוות שזה שהם משכו את ההתפטרות, זה לא היה כאן איזשהו תרגיל, כי לפני שאתה בא לפגישה עם שר הבריאות או עם שר האוצר, אתה לא מושך את מכתבי ההתפטרות ואתה לא גורס אותם. כלומר, אתה לא פורק את עצמך מנשכך לפני שאתה יוצא לקרב. ולדעתי, זה בהחלט יכול להיות שהם יגלו, שהם מנסים למרוח אותם. יש כאן שני פוליטיקאים שהם שואלים לא קטנים, ניצן הורוביץ ואביגדור ליברמן, מול מתמחים שלא מבינים כלום במסע ומתן. ההתמחות שלהם היא ברפואה, היא לא בפוליטיקה. אני לא חושב שהם הוכיחו שהם כן, שהם כן מבינים במסע ומתן, ובסך הכל, תראה, אם מרמים אותם, אז תגיד, אנחנו נשמע ישראל השנייה, אבל אם מרמים אותם, אז בסך הכל ממשיכים את הממשלה הקודמת ברמאויות, זה לא משהו נדיר, אבל לא, אני מקווה מאוד שלא מרמים אותם, אני מאוד מקווה שלא מרמים אותם, זה הכל. גם אני מאוד מקווה. אגיד לך שאני נשבע שלא מרמים אותם, אני לא יודע, אני אומר מתוך הנחה, פרזומציה, שלא מרמים אותם, אם מרמים אותם, נשב פה, נצרח על הורוביץ ועל ליברמן ועל בנט. ארי, מרץ, ניצן הורוביץ, עושים את עבודתם בממשלה? הוא, תראה, הוא עדיין, מה שנקרא, חובת ההוכחה עדיין עליו, והוא עדיין, אנחנו רק בשלבים הראשוניים של התפקיד שלו, והוא בהחלט עומד למבחן, כי ניצן הורוביץ לא הגיע, לא גדל בעולמות של, בעולמות המעשה לצורך העניין, הוא מגיע מעולמות תקשורת שזה מלא נרטיב, אבל פחות עולם מעשה. עכשיו נדבר על העימות בין חברי הכנסת, איימן עודה ואיתמר בן גביר, במסדרון בית החולים קפלן. דן, תראה, אני לא חושב שזה ייגמר בבית בחקירת משטרה, זאת אומרת, תהיה חקירת משטרה, אבל בסוף זה ייגמר... תהיה חקירת משטרה פה? מוכרחה להיות, יש תלונה, משהו צריך להיות. אחר כך אני חושב שזה... אני מכיר הרבה מקרים שהיו תלונות ו... כן, אבל זה יגיע לוועדת האתיקה של הכנסת, כאשר... אין ועדת האתיקה. אז הליכוד יום אחד יתבגר ויתגבר על ביבי ותהיה ועדת האתיקה, וכשתהיה ועדת האתיקה שם זה ידון, זה מאוד לא בסדר מה שהוא עשה, זה ברור לגמרי, לא צריך לדחוף אותו וכולו. אני לא חושב שהמקום של שניהם לא בבית חולים הזה, אבל זה ויכוח אחר, שניהם אין להם מה לעשות שם. זה עוזר לשניהם בבייס שלהם? הם באים לרדות דבש פוליטי שם, ושניהם צריכים להישאר קצת רחוק מחדר החולה, זה הכל. אתה רואה כאן ספין שלהם? שבעצם זה ספין של כל אחד מהם שמשרת את הבייס של כל אחד מהם? למה אתה חושב פוליטיקאים באים לבקר פצועים וחולים וכולו? ברור שהם באים
לקבל את הדיבידנד. אבל הם לא באים להתקוטט במסדרון. נכון. להם גם חשוב להם לבוא לבקר. בסדר, אז אני חושב ש... תפיסה מאוד צינית מה שאתה מציג. לא, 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 מה שאני אומר זה, הם באים קודם כל שיראו, שהמצלמה תבוא איתם. זה יום של הפוליטיקאים. בוא נראה מתי הם יבואו כשלא תהיה מצלמה. ויותר אפילו. אבל זה לא נוגע לעניין שלהודה אין שום סמכות ושום רשות, וזה לא ממש מסוכן מה שהוא עשה, לדחוף אותו בכוח את איתמר בן גביר, ולפי דעתי הוא יענש במידה סבירה, אני מקווה. ארי. כן. תראה, אני מתחיל לחשוב שכל... שעצם קיומו של איתמר בן גביר זאת חשיבותו, בכך שבעצם הנה בעוד תעלול של בן גביר, הוא מצליח להוציא משלוותו את איימן עודה, ולחשוף את הצביעות שאנחנו רואים ביחס לסיפור הזה, כי כאשר זה מגיע, אם זה היה קורה הפוך, לכולנו ברור מה היה קורה, הבטריה מתעייפת מחזרה לטיעון הנורא מוכר וידוע, וכשזה, אתה יודע, מהצד השני, אז... גם אמר בצורה ברורה, איימן עודה צריך להיחקר במשטרה. קודם כל... לא היה צריך לנהוג כפי שנהג, אמר דברים ברורים. אז תראה, כבודו של דן מרגלית במקומו מונח... בכלל, מה בן גביר עשה שם? איימן עודה הלך לבקר שם איש חמאס. מה עשה שם בן גביר? תגיד לי, ואיך זה שאיימן עודה... איך אתה עם העובדה הזאת שאיימן עודה הלך לבקר איש חמאס? מאוד לא אוהב את זה. כן? מאוד, מאוד לא אוהב את זה. מאוד לא אוהב את זה. מקסים, אז בוא נדבר על זה רגע שנייה אחת. אני שואל מה בן גביר עשה שם. אז בוא נדבר על זה. בן גביר הלך למחות על זה שאיימן עודה הלך לבקר איש חמאס. במסדרון בית החולים, תגיד לי, שני חברי כנסת, איזה דוגמה הם משמשים? אני שואל את שניכם, איזה דוגמה, אחד משמאל, אחד מימין, אני לא יודע אם לקרוא לזה ימין או שמאל, איזה תרבות הם מייצגים? מה הבן אדם שיושב בבית ורואה את זה, ומחר יש לו סיפור עם קרוב משפחה שמאושפז, לא, הוא לא בא לצרכים פוליטיים. איזה דוגמה? אחר כך יש אלימות נגד אנשי הצוות הרפואי. כן, אבל הוא די, הוא לא המאבטח של בית החולים. לא, אבל הוא זה שיצר את הפרובוקציה לא פחות מבן גביר. אז העניין למאבטח ולא לא... או למלוע... למה לעצור את בן גביר? את עודה. מבן גביר להיכנס לחדר, אז זה לא... זה לא הסמכות... זה לא התפקיד שלו. של עודה, ולכן זה לא בסדר. אני הייתי גם מציע עוד רגע, עוד משהו. בסופו של דבר, בן גביר הוא חבר כנסת, מה שנקרא מהספסלים האחוריים, ש... גם איימן עודה לא מהספסלים האחוריים. איימן עודה הוא יושב ראש הרשימה המשותפת של ערביי ישראל. בוא ניתן לו את כבודו, ובוא נשים אותו במקומו. הוא עומד בראש מפלגה של נדמה לי 8-9 מנדטים. זה לא עוד... שישה. זה לא מה שאתם אוהבים לקרוא עוד ארכה פרכה מהספסלים האחוריים. ובכל זאת, זה איפשהו כזה, אתה יודע, בסדר, אז הוא דחף. לא, אני מסכים איתך לגמרי לגבי איימן עודה, אין בינינו שום ויכוח. אני חושב שאיימן עודה מאוד לא בסדר, וגם בן גביר לא בסדר. אז הנה, שמת אותם על אותו משקל, כאשר עודה הוא התוקף, ובן גביר הוא הנתקף. אמרתי שחלקו של עודה גדול יותר, כי הוא זה שהרים יד. לא פרופורציונלי, הוא הרים יד, והוא לא הרים יד, זה הכל, זה... טוב, הנושא האחרון שלנו, הפשיעה בחברה הערבית, אחרי עוד רצח שהיה היום. המדינה מתגייסת עכשיו כדי להגן על האזרחים הערבים, ממכת הפשע, מהנשק הבלתי חוקי, מהרצח, מהפרוטקשן, זה ייקח הרבה זמן, מאמץ ומשאבים. ובזמן שהמדינה מתגייסת, הציבור הערבי חייב להבין שכוחות הביטחון הם לא האויב, הם הפתרון. לא להאשים את המדינה, אלא ללכת איתה יד ביד. אני מצפה מהחברה הערבית לשיתוף פעולה מלא במלחמה כנגד הפשע בחברה הערבית. הרי. כתב אישום חמור נגד מדינת ישראל, נגד רשויות החוק במדינת ישראל. צריך לומר, העובדה שהמצב הזה ככה מתנהל והרשויות לא מטפלות בו, זה קודם כל אשמת הרשויות, כי יש בתוך האירועים האלה, גם אם יש הרבה אנשים שם שהם לצורך העניין אמורים, אתה יודע, אנשים שהם אשמים רגע... וגם החברה הערבית אשמה, בוא אני אפתיע אותך. גם לצורך... החברה הערבית אשמה לא פחות מרשויות המדינה. החברה הערבית... זה מתחיל בחינוך. החברה הערבית גם אשמה, אבל כשאין מדינה, רגע שנייה אחת, לקחת את האחריות שהמדינה אמורה לתת,
עבור האזרחים שכן לצורך העניין רוצים לשמור שם על החוק, וכן מעוניינים להתמודד עם הדבר הזה, האחריות היא שלהם והציפייה שלי היא שכלי התקשורת וחברי הכנסת וכל העוסקים במלאכה יתחילו להצביע על שמות ופרצופים של מפקדי משטרה, של ראשי עזרות ביטחון, של אנשים בכל מיני דרגים, כי לכתובת של מה שקורה יש פרצופים ושמות מאחורי הדבר הזה. דן? תראה, אני מאוד מאסס בקשר לאמצעים המיוחדים שרוצה הממשלה ורוצה גדעון סער להפעיל. אני לא אוהב את העניין הזה שבלי צו... אתה פוחד שאחר כך זה יגלוש גם למקומות ולדברים אחרים, כמובן. כן, כן. אלא מה? יכול להיות שזה מצב חירום אפשרי. לכן אני טוען את הדבר הבא. אני מסכים לאמצעים מיוחדים. אני מסכים לשבק. יש הרבה... אזרחים ערבים שתומכים בהכנסת השבק. אני חולק עליך. יש הרבה. אפשר לטפל בפשיעה הערבית בלי שבק. צריך רק רצון. אוקיי, יכול להיות. אבל מה שאני רק אומר זה דבר אחד. היות ומדובר באמצעים מיוחדים, אני חושב שהממשלה צריכה להתנות את זה בכך שתהיה הסכמה מלאה של ההנהגה הערבית באשר היא. אבל זה מדרון חלקלק, אתה בעצמך יודע את זה. זה לא יהיה. מה הבעיה של המשטרה ללכת ולעשות את המבצע הזה ולאסוף נשק בלתי חוקי? אין משטרה. וכל פעם להתמקד, אין משטרה. שמעת מה הוא אמר? משטרת ישראל, אני נוטה להסכים איתו. משטרת ישראל היא גוף רקוב, לא מהיום, לא מאתמול, לא משלשום. שאוכף את החוק איפה שנוח וקל לו. לחלוטין, ואנחנו מדברים על תהליך ארגוני שהוא מתחיל מלמעלה עד למטה או מלמטה למעלה. דרך אגב, אני לא רוצה להזכיר לך מי השר לביטחון פנים עד שלשום. קודם כל, אתה יכול לדבר על... אסור, אסור. מי היה שר לביטחון פנים? מי היה שר לביטחון פנים? אתה לא יודע, לגלות לך בשקט? כן. אמיר אוחנה. והיה לפניו עוד. אגב, היה גם אחד, נגיד גלעד ארדן. 12 שנה. נתניהו ראש ממשלה. רגע, אמיר אוחנה היה כמה חודש. הוא זה שמינה את שרי ביטחון הפנים, לא דן מרגלית. יוסי, בוא ניתן לך. דן מרגלית לא מינה אף אחד משרי ביטחון פנים. אבל אין לי טענות לדן מרגלית, אבל בוא ניתן לך עוד אחד. היה לדוגמה גם גלעד ארדן, שהוא מאוד אהוב באזורים והמחוזות האלה כאן מהליכוד. והוא היה חדל אישים. מסכים שהוא השר לביטחון פנים רע. באמת, לא נתפס. אבל מי מינה את כל שרי ביטחון הפנים האלה? מה המשותף לכל שרי ביטחון הפנים? לכל המפכ"לים? מי מינה את כל המפכ"לים? לצורך העניין נתניהו, ובמקרה הזה נתניהו כשל. נתניהו כשל במקרה הזה, נורא פשוט. איזה מקרה הוא לא כשל? בזה שהוא הביא 14 הסכמי שלום, בזה שהוא הביא חיסונים, בזה שהוא גדול מהחיים, הוא 8 רמות, הוא 10 רמות. יוסי, אני יודע שזה קשה כאילו באזורים האלה פה לשמוע את זה, אבל הוא 10 רמות מעל כל מי שמתקיים בפוליטיקה. אתה יודע למעט מי? ארי, כל שרי ביטחון הפנים היו מה שאתה קורא ימין. אני לא יודע כמה הם היו ימין, אבל היו מהימין. אתה בעד אמצעים מיוחדים בחברה הערבית? להכניס שבת, לא בשלב ראשון, יותר נכון, אני חושב שצו, אני לא כל כך מאמין בבתי המשפט, אבל אני חושב שצו חיפוש הוא כן דבר שמתבקש על מנת לעשות את ה... אתה יודע, זה משהו שהוא נדרש. להחליט שלא יהיה צורך לצו חיפוש. אבל לצורך העניין שבק וגופים נוספים בהחלט צריכים להיכנס ולפעול שם, כי אנחנו מדברים על נגע ש... המשטרה בטח כבר לא יודעת להתמודד איתו, ולכן צריכים עוד ועוד כוחות, אבל התהליך הזה גם צריך להיות מפוקח, כי אנחנו מדברים ומדברים ומדברים, ואף אחד לא יודע להצביע על איפה, קודם כל, מה התוכנית הסדורה, ומה הכשלים שיש בתוך התוכניות הללו, בשלבים המתמשכים שלה. דן, חצי משפט שלך? לא, אני אמרתי, אני מוכן לשקול צעדים מיוחדים בהיסוס רב, אבל אני אומר שזה צריך להיות בהסכמה מלאה של הציבור הערבי. לא יהיה. שלא נשמע... אתה אומר שלא יהיה. אני חושב שהציבור הערבי בכל זאת לא רוצה להירצח. אז אם הוא לא רוצה להירצח, ואם הוא לא רוצה שהילדים שלו יפחדו ללכת ברחוב הראשי באום אל פחם, אז הוא יגיע לאיזה שהם הסכמות, ולאיזה שהם, באשר לאמצעים מיוחדים בלתי רגילים. רבותיי, הגענו לסיום התוכנית. תודה רבה לדן מרגלית. ולארי גל ההר, תודה ולצופים ולשותפים של דמוקרט TV, שרק בזכותכם המקום הזה קיים. אנחנו נהיה פה שוב ביום רביעי הבא, בשעה 19:00, מיד אחרי המהדורה המרכזית, ועד אז ייזהרו מסחרירים.